סבתא, חברה, דודה. אנחנו רוצים לשמוע כמה אנשים מדברים. הראשון כמובן, מי שמאחורי הקלעים עשה את הכל, ארגן את הכל, תכנן את הכל, הכין את הכל, עשה את כל מה שצריך כדי שהערב הזה יצא לפועל, מי שגידל אותנו והביא אותנו לפה. אני מתכבד מאוד להזמין את אבא, סבא. זה היה עוד לפני שידענו מי עושה מה מתי, אבל במשך החודש של יולי-אוגוסט, שמתברר שכל אחד מהילדים הולכים לכיוונים שונים, חשבתי כאן בפעמיים האם אפשר להגן שכולנו מגיעים באותו ערב, באותו מקום, ולא האמנתי עד לפני שעה שקיבלתי טלפון שבאמת כולם באים, ולא ידעתי על כולם, אולי לא ידעתי ששי היה גם מגיע באותו בטיסות מקבילות לנתניה. פעם ראשונה נדמה לי שש-שבע שנים שכל הילדים שלי נמצאים באותו חדר. הייתי רוצה להגיד תודה לכולכם שבאתם ועשיתם מאמץ. רק אלה שלא יודעים, רפי ומשפחתו בכרמיאל בצפון, שאתמול היו כמה בובים, עוזי ומשפחתו בשבע, שכל הזמן מקבל בובים, אוקיי? אמיר, אי שם, צפון, דרום, הוא איש קבע שכל הזמן מקבל בובים. מתי, חלק הזמן היה בעוטף עזה, וחלק הזמן במחסומים שונים, במקומות שונים שהקדוש ברוך הוא ישמע עליו במה שהוא עושה. אהרון, שהשתחרר מגולני, ומיד היה במד"א, בכל מיני מקומות במד"א, שהשם ישמור כולה, כל החיילים וכל הכוחות ביטחון וכל הכוחות הצלה, שלא יהיה שום עולה דואג כמו שדאגנו בחודש האחרון. אז הקדוש ברוך הוא, אני גם מודה שהוא נתן לנו את ההזדמנות להיות כאן. אבל בין היתר יש אלה שהתעסקו בהתארגנות. דבורה עשתה חלק. אני יודע שהרגישות מרחלי לא עולה. אני רוצה לעשות את זה. לארגן ילדים, אני לא יודע מי עשה מה, אבל לא. תודה לנעמה, תודה לרחלי, תודה לדבורה, תודה ל... בדלג על חנה, בכוונה, ותודה לביקי. עכשיו, חנה שחררה את רחלי לבוא לכאן לביקור בשבוע הכי קשה שהיה להם, עם שלושה ילדים קטנים. אז גם לחנה מגיע יחד שלו. משפחה זה לא משפחה בלי המשפחה הרחוקה. וכאשר באים נחם ותמר, יצחק ודבי וכל שאר הילדים, זה... בלי זה לא אירוע.
אבל ששמעתי ששי גם חזה אתמול בלילה יחד במקביל לנטליה, אני לא תקנתי את זה, אבל קודם כל הוא עושה תוכניות, תודה רבה. המשפחה שנמצאים פה בארץ זה קל להגיע. המשפחה שלא נמצאים בארץ, שנמצאים עכשיו, אז אני חשבתי שניצחתי כמה חוזים בבוקר. אני לא יודע איך עשו את הפיצוי, אבל תודה רבה לכם. שנפתלי, שנפתלי כאן, זה היה מבצע, הייתי קצת להגיד שזה מספר חודשים שאנחנו עובדים על התוכנית, מי שאימא יודע, וזה היה גם כן מהסיבור. משפחה זה דבר אחד, חברים זה דבר אחר. ויש כאן חברים שאנחנו יכולים לסבור. יש כאלה שעומדים אפילו 50 שנה אחורה. ויש אלה קצת פחות, כולם באותה מדרגה, חברים טובים, שאני יודע שג'ודי, אני מקווה שמחרת את הרשימה הנכונה. זה לא היה דבר קל. אבל בסופו של דבר, יש לי תודה אחת שאני חייב להגיד. לפני הסוף, לפני מספר חודשים, כשסבא עבר לעולמו, ג'ודי אמרה לי שהיא לא יודעת איך אנחנו מערכים את הדינה. הדינה שהייתה צד השני של סבא כל כך הרבה שנים, אז בלעדיה אני חושב שלא היינו מגיעים להסקים שהגענו. אז תודה רבה על הדבר. אחרון אחרון חביב, תודה לג'ודי. לפני 38 שנה, דיברתי עם הנבואה כזאת, אמרתי, אני רוצה ללכת לאיזשהו סרט. התוצאה זה עכשיו, אוקיי? 38, אז הזיכרון שלי לא טוב. עד 120, שיהיה לג'ודי בריאות טובה, ולכולנו בריאות טובה, שנהיה רק בספקות, רק בדברים טובים, ואני מאחל על כולם להגיע לארץ לביקורים רבים, אם לא באופן קבע. ונראה כולנו במסיבות כאלה, אני מודה לכולם, במיוחד לג'ודי. תודה רבה.